jugadoras, Lamine, Messi. בכל מקרה, מסי יש לו משחק פחות, נכון שהוא הגיע שער, אבל הוא פחות מעורב, הוא משחק מגיע בכדור בניגוד למשחק, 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 למרות שהם עברו לשחק לדעתי ארבעה שחקני הגנה ברוב הדקות, עדיין יש להם את הקשיים האלה, והעובדה שבאמת היא שולחת הרבה מאוד שחקנים קדימה, אולי בעצמם לא יודעים את משחקי הבית שלהם, קצת מקשה עליהם, אנחנו רואים את זה כמעט בכל התקפה של בית הסוציאת קודם. La va a recibir Messi, el pase al fondo, quizá muy largo, sí, pero Messi intenta. Cuando Messi corre sin la pelota, da la impresión de que es muy lento. Cuando Messi corre con la pelota, da la impresión de que es rapidísimo. Sí.